שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני תשובה הקשורה ליום הכיפורים. כידוע, אין יום הכיפורים מכפר על עבירות שבין אדם לחברו עד שירצה את חברו. אדם שיש לו כעס או ריב עם חבר, זה ודאי לא קשור לבין אדם למקום, זה קשור בין אדם לחברו. לכן יום הכיפורים בורא עולם אומר, זה בינך לבינו, לך תרצה אותו. איך מרצים בן אדם? על פי ההלכה, אני מדבר עכשיו על פגיעה, אדם שפגע בחבר, דיבר עליו, אני לא מדבר על הוצאת שם רע. שם רע אין לו מחילה עולמית. כמובן, אם הנפגע מחל זה מצוין. ולכן שם בקשת המחילה היא לא מוגבלת. צריך לבוא ולבקש ולבקש עד שימחה לו. אבל בדבר שהוא לא הוצאת שם רע, לא דבר שקרי שהוא הוציא עליו, אמר עובדות נכונות, אבל פגע בו, הוא צריך ללכת אליו שלושה פעמים, בכל פעם לקחת איתו שלושה אנשים ולרצות אותו בכל מיני ריצוי אחר. פעם לבוא בפיוס מכיוון אחד, הוא אמר, אני לא מוכן לסלוח לך, לגשת אליו מכיוון אחר, הפסקה מועטת ביניהם, לא צריך ללכת לגמרי ולחזור. אם אחרי שלושה פעמים אותו אדם אמר, אני לא מוכה לך, על פי ההלכה הוא יכול לעזוב אותו וללכת, ואין בזה חשש. אבל מה קורה, אדם דיבר על חברו לשון הרע, ואותו אחד לא יודע מכך, הוא לא נפגע כי הוא לא יודע, צד שני דיברת עליו רע, לא שם רע, לא דבר שקרי, אני מדבר על דבר אמיתי. הלכה למעשה, אף שנחלקו בזה הפוסקים, יבקש ממנו מחילה כללית לפני כיפור, ובזה יוצא ידי חובה. לא צריך לפרט לו, דיברתי עליך רע. כשאתה מספר, כשעשית לו רע, אז עכשיו יותר ייפגע. או, יעשית לי גם צער, יהיה קשה לו למחול. עדיף לא לספר לו, לבקש מחילה כללית, ובזה הוא יצא ידי חובה. תודה רבה וכל טוב.